אז מה קורה אנשים, פרק ראשון של הסדרת על השרת? ארמית קרפטייל, זה הטאנל שלי כמו שהראיתם לכם בעדכון, אז יאללה בואו ניכנס אליו. אין לי כל כך מה יותר מדי לעשות בפרק הזה, רק רציתי להראות לכם, כאילו, אתם יודעים, את האזור שלקחתי, נפלתי, לא, אוקיי, יש הכל יטען. אוקיי, זה נראה ממש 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 מגעיל, אבל זה כי שרפתי הכל עם הפלינט אנד סטיל. זה אחד הביא לי, אבל לא משנה. שרפתי, אני מתכונן לשרוף את כל היער הזה, כי מה שקרה פה זה שהיה פה לפחות פי 10 יותר גרוע ממה שיש פה. היה בכל סנטימטר, היה עץ בתוך האדמה, עץ מעל האדמה, עצים ענקיים. שרפתי באמת הרבה, לא נשאר יותר מדי הרבה חוץ משם שאולי אני אפנה קצת, מפה שאולי אני אפנה קצת. אני אשאיר לי קצת עצים מסביב, אבל בעיקרון אני רוצה חלק פה. ייקח לי הרבה זמן לפנות הכל. למה יש לי נפילות אפילו? אוקיי. אז עוד משהו אחד שרציתי להראות לכם זה, חוץ מזה, זה סקין. הצבתי לי אתמול בלילה סקין, היה לי מאוד משעמם. אז כן, הצבתי לי סקין, הסמיילי באמצע אהבתי מאוד. לקחתי השראה כאילו מסקין אחר, אבל כאילו עשיתי אותו לבד, לא ערכתי או משהו, או לא ערכתי, אז מאחורה אין לי כלום, אולי אני אוסיף בהמשך. אולי אני אוסיף כמה דברים, אבל מתי זה הסקין? דווקא אהבתי מאוד את הסקין. אוקיי. זה חלק יותר חשוב. Welcome to the server. I hope you enjoy. You enjoy. אוקיי. פיקסל ארט נתן לי את זה. הוא נתן לי את זה. שזה בשבילי עכשיו, להתחלה זה ממש ממש טוב. וזה ממש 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 טוב. אז אני אקח הכל, בואו נראה כמה יצא לי הכל. אוקיי, יצא לי, אוקיי, זה יחסית הרבה, זה בשביל ההתחלה זה באמת הרבה. יש לי, זה נראה שיש לי הרבה דברים, הדיימונדס וזה, שזה נראה בכלל לא אפשרי להשיג את זה, וזה, זה הלירטת, והמוסטון הזה, כי שם יש מקדש של ג'ונגל, אז לקחתי את כל הדברים שהיו שם, כולל הרדסטון. כמו ישראלי אמיתי, לקחתי גם את הדיספנסרים והכל. והיה לי בסך הכל 7 דיימונדס, וואו, יש הרבה אנשים מחוברים. יוריסמן, אני לא יכול להצביע לכם, אבל ברשימה השלישית, השני, יוריסמן, כמו שאתם יכולים לראות כתוב פה, הוא אתמול התחיל, לעומת... כן, אני התחלתי לפני 3 ימים, כאילו נכנסתי לסרבר והתקבלתי, והוא התקבל לפני אתמול, שזה אתמול, בשבילי זה יום, איזה יום היום? שלישי, אז אתמול זה היה יום שני, הוא התקבל, ואני כמו, כאילו בהתחלה לא היו הרבה מחוברים כשאני נכנסתי, אז לא כל כך עזרו לי, אבל אחרי שהתחברו אנשים כן עזרו לי, וכן הביאו לי דברים ועזרו לחפור את הטאנל והכל, אז רציתי כאילו, למרות שאני גם די חדש, לעזור למישהו אחר, אז הוא היה צריך דיימונדס כדי, איך קוראים לזה, לחפור, כאילו לשבור את האופסידיאן, אז נתתי לו את הדיימונדס, 3 דיימונדס, והוא כתב לי Thanks for the diamonds, יורי סמארט, ובתכלס אני מאוד אוהב את הערוץ שלו, מההתחלה אהבתי את הערוץ שלו, מההתחלה, כאילו הרבה זמן אני אוהב את הערוץ שלו, זה אחלה ערוץ, אז כן. חוץ מהעדכונים האלו, אין לי יותר מדי. אני ביומיים האלו, חוץ מזה שיש לי עבודה ענקית בביולוגיה להגיש, אני צריך לשרוף הכל, פה את כל העצים, אז זה לוקח לי המון זמן, ואמרתי יאללה בואו אני אצלם פרק עדכון כזה, לא עדכון אלא להראות לכם מה המצב שלי בסרבר. יכול לראות שהכל מגעיל כזה, כל העצים מרחפים, אבל אני אתקן הכל.
הכל יהיה חלק פה, יהיה סבבה, אז אני חושב שזהו. אין לי יותר מדי מה להראות בפרק הזה. אני אהבתי את הסקין. תגיד לי אם אתם חושבים להוסיף משהו לסקין או משהו כזה. אני מאוד אהבתי אותו. אולי מאחורה, אם אתם חושבים שכדאי להוסיף משהו, אין לי מושג מה להוסיף. וזהו. ועוד משהו קטן זה ש... סליחה... עוד משהו קטן זה שהאנשים השרת מאוד נחמדים, שהתחברתי כבר עם כמה אנשים ואחלה של אנשים, ואנחנו מדברים בסקייפ, בסקייפ והכל, זה אחלה. ו... כן, זה... אוקיי. וזהו, אין לי כל כך מה, אני בינתיים חורש פה על, על הקטע של העצים, אני פשוט רוצה להוציא הכל, ואני במצב ממש גרוע, אין לי הרבה אוכל, אין לי הרבה זה, אין לי הרבה אוכל, אין לי הרבה כאילו דברים, לא התחלתי לעשות מיינינג, אז אני צריך לסיים את זה מהר, ובעצם, איך קוראים את זה, ובעצם להתחיל להכין חוות, להתחיל לעשות מיינינג והכל. אז אני חושב שזהו. כן, זהו. אז אם נהנתם... טוב שלא. כולם מתים. טוב, אז אם נהנתם, אם אתם רוצים לראות עוד פרקים, תנו בלייק ובסאב, רק אם בא לכם. לא... אתה יודע, אתם יודעים, אני לא סוחט או משהו. אבל... כן, כל הכישורים של האנשים, של יוריסמן, של פיקסל ארט, שנתן לי את המתנה, כולם, כל האנשים של השרת יהיו בדסקריפשן, כל הלינקים שלהם, של הערוצים של... להם, יש לי מזל. אוקיי, אז כל הכישורים... בוא נראה אם אני יכול לשבור את זה. כן, אוקיי. כל הכישורים לערוצים שלהם יהיו בדסקריפשן, אז יאללה ביי, אני אצטרך לצאת מפה איכשהו. יאללה ביי.